אז קודם כל, את הפתיח של ההרצאה הזאת שלי, את האוויר האבטאר שהצבתי, והיא גם הקריאה טקסט שצ'אט-ג'י-פי-טי כתב לי, אחרי שכתבתי לו דרך אגב מיליון פרומפטים. אם אתם חושבים שהוא קולע על המטרה בהתחלה, אתם טועים. וביקשתי ממנה לכתוב פתיח להרצאה של בינה מלאכותית ועולם העבודה. הגדרתי לו את אתכם, את המשתתפים, עורכי דין, שופטים בתחום של דיני עבודה. הסברתי לו שכולכם ישראלים, כי כידוע לכם הוא לא משלנו. ושימו לב, כשאתם רושמים את דברי הפתיח הקצרים, כמה קלישאות יש בשנייה אחת. Ladies and gentlemen, shalom and get ready for an AI infused in the realm of Israeli HR. In this land of innovation and cultural diversity, we'll explore the fascinating fusion of AI and human resources, where algorithms can dance the hora and chatbots give advice in multiple languages. So, grab your falafel and join us on this whirlwind journey. And because Israel, even AI knows how to say Mar Nishma, what's up, with a touch of technological chutzpah. Chutzpah, you don't know what to say. אז באמת שמתם לב לכל הקלישאות ברגע שאמרתי לו שהקהל ישראלי, פלאפל, אורה, מולטי לנגוויג' והיו גם יותר, הן נורא משעשעות. אז סליחה, אבל גראב יור פלאפל ונתקדם. אז דבר ראשון ששמתי פה בהמשך לדברים שאורנה אמרה, שמתי פה בת יענה, כי זה פה ואי אפשר להתעלם. כלומר, כמה שכולנו לפעמים רוצים להגיד לא רואה, לא שומע, לא מקשיב, הבינה המלאכותית נמצאת. עורכי דין משתמשים, אחרים אולי, ולא, אם לא אתם, המתמחים שלכם, הילדים שלכם, כולם מסביב משתמשים בזה, אז לא יעזור להתעלם, צריך להתמודד, ואנחנו פה במסגרת האגודה להתחיל להתמודד. אז על מה נדבר היום? אנחנו נדבר על מהפכת ה-AI, על HR Tech, שזה יהיה עיקר הדגש, משאבי אנוש, עולם דיני עבודה ו-AI, היתרונות, החסרונות, בעיקר במובן האתגרים המשפטיים, המלצות וגם קצת זרקור לעתיד אמיתי והומוריסטי. אז באמת יש פה מהפכה של AI. אני אגיד ככה, פרופסור אלקין הייתה אמורה ככה לדבר על, על מה זה AI וכדומה, אז אני אגיד רק בקצרה, ש-AI זה בעצם מחשב, אוקיי, תוכנה, שהיא מבצעת בעצם תכונות שמדומות למה שבינה אנושית עושה, שהיא בעצם מזהה פאטרנים, מכניסים לה נתונים, היא מזהה פאטרנים והיא מקבלת החלטות. זה מה שעושה הבינה המלאכותית, זה השם. אגב, השם הזה, אפרופו מהפכות, השם הזה מאמצע שנות ה-50 על ידי ג'ון מקארתי, והבינה המלאכותית בכלל מיוחסת להתחלה שלה אלן טיורינג מאמצע שנות ה-30. אז כן, אז חדש חדש, אבל איך אומרים, חדש חדיש ומחודש. אז בכל מקרה, יש שני סוגים של AI בעצם. יש נרו AI, AI צר, שזה ה-AI מבחינתכם יותר קל לעיכול, בינה מלאכותית שעושה משהו ספציפי בצורה מיטבית. למשל, מכונת סיטי שמצלמת ונותנת את הפרשנות כבר במקום, יש כאלה, זה לא מדע בדיוני. ויש את הסוג השני, שהסוג היותר לכאורה מפחיד, שזה כל מה שקוראים לו General AI או Generative AI. זה בעצם בינה שלא עושה רק משהו מצומצם אחד, אלא יכולה לעשות כמה דברים. היא מקבלת, יש לה נתונים, היא מקבלת שאלה, מבצעת את הדברים, ולא רק זה, היא גם לומדת מעצמה. כלומר, התשובה לא תהיה אותו דבר, או יכולה לעשות דברים שונים. זה כמו ה-ChatGPT, הג'ימיני, הקלוד. הקלוד אגב גם מקבל פקודות ופרומפטים בעברית. אז כדי להסביר מה זה מהפכת AI, אפרופו בהמשך למה שאורנה אמרה, רציתי להראות לכם שני שקפים שהם בעיניי מדהימים. תראו כמה זמן לקח עד שרבע מאוכלוסיית ארצות הברית נחשפה לחשמל. רואים 46 שנים, טלוויזיה 26 שנים, האינטרנט 7 שנים, תראו כבר את השקף הזה. אתם רואים, זה הולך מנטפליקס ועד צ'אט-ג'י-פי-טי, זה ימים, עד ש-100 מיליון, צ'אט-ג'י-פי-טי ימים בודדים, עד ש-100 מיליון אנשים השתמשו בצ'אט-ג'י-פי-טי, אפרופו מהפכה, מה שמחזיר אותנו לזה שלא יעזור לכם להתעלם מסביבכם, משתמשים בזה. אז כדאי שגם אתם תהיו מוכנים. אז עכשיו לגבי ה-HR Tech, ובעצם כמה זה נפוץ, זה בעצם כל מיני שימושים של בינה מלאכותית בעולם העבודה. זה מאוד מאוד נפוץ,
רשמתי פה כמה סטטיסטיקות, אבל יש גם סטטיסטיקות אחרות. אגב, איך אמר יוסי ורדי, הסטטיסטיקה, לא משנה באיזה ריפורט אתם מסתכלים, אתם תמצאו סטטיסטיקה קצת שונה, אבל בכל מקרה, המון משתמשים בכל מה שקשור לבינה מלאכותית במשאבי אנוש, ובעצם מכל החברות של ה-S&P 500, כולן משתמשות בבינה מלאכותית. עכשיו, אם דיברנו פה, וזה מתקשר להרצאות הקודמות, דיברנו על משברים ומה לומדים מהם, אז אפשר לייחס בעצם את ההתפתחות המטאורית של HR-Tech ספציפית בעולם העבודה, לא רק בישראל, בעולם, לבעצם שני דברים בעיניי משמעותיים, וזה, א', זה משבר הקורונה, זה מתחבר לנושא הזה שמשברים, יש בהם כמובן חסרונות שעולים על יתרונות, אבל הם כן מלמדים אותנו להתמודד. אז בנושא הקורונה כולנו יודעים שעברנו לעבודה מרחוק, לא בכך מהבית, עבודה מרחוק. עבודה מרחוק הובילה לפיתוח של HR-Tech. למה? מעסיק היה צריך, או לא בכך מעסיק, כולנו היינו צריכים בינה מלאכותית שיוצרת תקשורת בין עובדים, בינה מלאכותית שגורמת למעסיק לוודא איך העובד שלו פרודקטיבי או לא. אז יש המון HR-Tech שהתפתחו בעקבות הצרכים שזיהו כתוצאה ממהפכת הקורונה, אז היה בה גם יתרון במובן המסוים הזה. והדבר השני, התופעה השנייה שפיתחה מאוד את ה-HR-Tech, זה כל הנושא שגם את זה הזכירו, אני חושבת פרופסור מודלק, כלכלת החלטורה, הגיג אקונומי. מה זה הגיג אקונומי? זה AI, שליח, לקוח, וה-AI שיוצא בעצם מתווך בין השליח לבין הלקוח לפי הצרכים. אז שתי התופעות האלה שאנחנו מדברים עליהן המון בהיבטים אחרים, בעצם גם פיתחו מאוד את נושא ה-HR-Tech, והובילו לזה שיש באלפים חברות שמתעסקות בזה בעולם וגם בארץ. אני בעצם רוצה להראות לכם כמה דוגמאות לשילוב ואיך אנחנו משתמשים ב-HR-Tech. אני לא אדבר על כולם, יש לכם בשקף, זה גם קמצוץ מבין היכולות שאפשר להשתמש בהם, אבל מבחינת השימוש הכי נפוץ זה בנושא של גיוס עובדים. אז יש למשל AI שמסנן קורות חיים אלפים בשניות ויודע להשוות אותם לצרכים שלכם. יש צ'טבוטים, בטח כבר שמעתם על זה, שמראיינים מועמדים לעבודה, לפעמים זה רק ראיון מסנן ולפעמים זה ראיון הסופי. יש גם AI שמאתר לי מועמדים, יש לי משרה, אני רוצה לאייש אותה, הוא מחפש לי מהווב, מבחוץ, מרשתות חברתיות, מכל מקום, מהלינקדין, אנשים עם פרופיל דומה, ושולח לי רשימה של אנשים שאולי אני רוצה לפנות עליהם ולהציע להם משרה, גם אם הם לא חשבו להתחרות למשרה שלי. ויש AI שפשוט הוא טכני לגמרי, הוא קובע לי את רעיונות העבודה, נתתי לו רשימה של אנשים, נתתי לו רשימה של תאריכים, והוא מזין לי את הכל. אבל זה לא רק בגיוס. יש AI מאוד נפוץ בתהליך הקליטה. יש מעסיקים שיש להם תוכנית הכשרה, ונכון, מגיע עובד חדש ואומרים לו, אל תעשה את חלק A, זה לא רלוונטי לך, אל תעשה את חלק Z, זה לא רלוונטי לך. ה-AI לוקח את תוכנית ההכשרה, מתאים אותה לעובד הספציפי עם הניסיון שלו, עם הכישורים שלו, עם הידע שלו, איזה שפות הוא יודע ועם התפקיד שלו, ויוצר לו בעצם משהו שהוא tailor made, שזה מצוין. אבל זה לא רק מסתכם שם. אם אנחנו רוצים לדבר על במהלך יחסי עבודה, גם במהלך יחסי עבודה יש אין-ספור HR-Tech. אני אתן לכם דוגמה. יש את השאלות שעובדים שואלים שהן במרכאות מנדנדות, חוזרות על עצמן, כמה חופשה, למי אני מגיש חופשה, איך אני מממש אופציות. אז יש צ'טבוט בסוגריים, HR policy של פעם, שאתה שואל אותו והוא נותן לך את כל התשובות בצורה כמובן מהירה יותר ובצורה מדויקת בהנחה שהמעסיק עשה אותה. דיברנו קודם על הכשרת עובדים, ובדיני עבודה אנחנו מדברים שחלק מהפיתוח האישי של עובד היום והריטנשן שלו, השימור שלו, זה לא רק כסף. אז גם, נכון, העובדים רוצים התפתחות מקצועית והכשרה, יש AI שימצא לעובד המתאים, יציע לו הכשרות מתאימות שגם ישתלבו עם הצרכים שלי כמעסיקה, שזה יהיה טוב לי לתפקידי המשך, וגם עם הרצונות שלו יציעו לי רשימה.
אני, יש לי פרויקט, אני רוצה להתאים את הפרויקט לעובד, למצוא את העובד שיעשה לי את הפרויקט. יש AI שיכול להגיד לי איזה עובדים מתאימים מבחינת כישורים, אפילו מבחינת זמינות שלהם, כי הם לא ביקשו חופשה, ו-AI קצת משעשע, ואני אראה דוגמה אחר כך, כל הנושא של חוויית השיתופיות זה בעצם עולם המטאברס. בארצות הברית יש חברות שלמות שעובדות מרחוק, ושם מרחוק זה יכול להיות במדינות אחרות, וכל אחד בונה לעצמו אבטאר, והם כולם יושבים בחדר הישיבות במטאברס כאילו ביחד. אז זה למשל יוצר את חוויית השיתופיות, שיתופיות, סליחה, וכן, גם בסיום עבודה כבר יש AGI. יש AGI שמנבא מתפטר, הוא מזהה סטייה מפאטרנים קיימים. יש AI שיכול להמיץ לי למי לפטר, למשל מי לא משקיע בעבודה, וכל הדברים האלה קיימים, ועוד אני יכולה לשים בזה, להגדיל את זה בכמה חזקות, כמובן שאנחנו צריכים לדבר ולבדוק במה אני יכולה להשתמש, מה חוקי, מה לא חוקי, מה מתאים או לא מתאים, ועל זה נדבר, אבל זה קיים, ובחלקו הגדול גם משתמשים בזה בחברות, גם בארצות הברית, גם בישראל כבר משתמשים בזה. אז אין ספק לדעתי שיש פה עולם של יתרונות. אני רשמתי פה בשקף כמה יתרונות ואני אתמקד בחלק מהם. אני לא צריכה לשכנע אף אחד שיש לנו יתרון בזמן ויתרון בכוח אדם, הבנו את זה לגמרי. גם אני חושבת שנימקתי לכם שיש פה בעצם מוצר שמותאם ספציפית, אם זה הכשרות שנתתי דוגמה. מה שאני רוצה להתמקד בו זה בעצם שני דברים כאלה. אחד, נכון נדבר על הטיות של ה-AI, אבל גם לי כליאת וגם לכל אחד מכם, גם אם הוא לא יודע בזה, יש את הטיות שלו, מהחינוך שלו, מהמסגרת הסביבתית שלו, ממחשבות שלו. בעצם AI במובן מסוים הוא גם חסר הטיות, כי מה שהוא עושה הוא מזהה פאטרנים, גם כאלה שהעין האנושית לא יכולה לזהות, והוא מביא למסקנות. אז יכול להיות שהוא לא יושפע מאיפה שליאת למדה וכל הדברים האלה. אנחנו נדבר על החסרונות גם, אבל כן יש גם היעדר הטיות. ולגבי הנושא הנוסף, שזה מקטין את הצורך בעבודה אדמיניסטרטיבית. תחשבו ש-30% מהעבודה שלכם, שזה החלק שאתם הכי רוצים לא להיפטר ממנו, לא הצד היצירתי, אלא הצד הטכני, למשל בהכנה לדיונים, תמצא לי מתי, איפה אמר את זה, או כל דבר אחר, כמה זה יכול לסייע לכם בעבודה. אבל זה לא רק עולם שכולו טוב, ואנחנו הולכים לדבר על האתגרים של הבינה המלאכותית בשוק העבודה, כמובן, וכמובן גם לא על הכל, על חלק. ואני רוצה בעצם להראות קודם כל את הדבר הזה, שתמיד משעשע אותי מחדש. במרץ 23 יצא מכתב של בערך 1,000 טכנולוגים ואנשים נלווים, שהזהירו את כולנו, זה היה אחרי ה-ChatGPT במהדורה הקודמת שלו, והם הזהירו את כולנו מאובדן האנושות, מהקץ לאנושות. גם אילון מאסק חתם, גם פרופסור נוח הררי חתם. אני בסוגריים אומרת שחודש אחרי שאילון מאסק חתם על המכתב הזה, הוא הקים חברת AI ג'נרטיב XAI בעצמו. אבל הם חתמו על המכתב הזה ואמרו צריך לעצור את כל הפיתוחים של ג'נרטיב AI באופן מיידי עד שהרגולציה תוסדר ונהיה בטוחים שקץ האנושות לא יבוא. וטיים יצאו, אתם רואים את הקאבר הזה, Time, the end of humanity, וכמובן למטה כתוב I really is the risk. ואפשר להציג את הסיטואציה הזאת כמובן בשני דברים, ובהמשך לזה, זה תמיד המם הכי מצחיק שהיה בתגובה לשער של טיים. אינטלקטואלים, AI will kill us, אבל מצד שמאל יש לנו הומלסים, יש לנו housing shortage, war, ולדעתי בישראל אנחנו יכולים לשים פה בערך 30 דברים שאולי יותר מטרידים אותנו מ-AI will kill you. אז AI didn't kill us, or hasn't killed us yet, ואנחנו נדבר כרגע על משפט וטכנולוגיה. שמעתם תרש? בדיוק. אז זה בעצם סיטואציה קצת של רוד ראנר והמיפ-מיפ שלו, שהפסיקה כבר אמרה לנו את זה ממזמן, שהמשפט רודף אחר ההתקדמות הטכנולוגית והבעיות המשפטיות שהיא מציבה, רודף ואינו משיג. זה נכון גם לגבי הבינה המלאכותית, במיוחד לגבי הפסיקה בישראל שכמעט ואין, בטח לא בנושאים מרכזיים. אבל מה שאני רוצה להראות פה בהרצאה שלי, זה איך אפשר לנתח את הסיטואציה של בינה מלאכותית
דווקא בפסקי דין קיימים ובהלכות קיימות, איך אנחנו יכולים להבין, איך אנחנו יכולים לאמץ את הבינה המלאכותית גם בלי הרבה פסקי דין בנושא, כדי שזה לא יהיה רוד ראנר, אני יודעת אולי שזה יהיה טום וג'רי. אז האתגר הראשון בעצם המהותי מאוד שיש בכל מה שקשור לאימוץ בינה מלאכותית, זה אנחנו יודעים שאנחנו חייבים בדיני עבודה לשמור על שוויון הזדמנויות. אני לא צריכה לספר פה לאף אחד על חוק שוויון הזדמנויות בעבודה וכמה מהותי עקרון השוויון בדיני עבודה. אני גם בטוחה שאני לא צריכה לחדש לכם שהקנה מידה של שוויון הוא קנה מידה אובייקטיבי. לא משנה אם התכוונת להפלות או לא התכוונת, מסתכלים האם התוצאה הפלטה. והבעיה ב-AI זה שהרבה פעמים ה-AI מפלה. וחילקתי פה בשקף לשלושה סוגים של אפליה. יש אפליה מכוונת שכמו תמיד היא אפליה הכי קלה, כי מישהו התכוון להפלות, אבל כן חשוב לי להגיד שאפליה אפליה מכוונת גם יכולה להיות אפליה לטובה, היא לא בכך אפליה לרעה, ואני אתן דוגמה. אני הגדרתי AI שיחפש קורות חיים דווקא של אנשים עם מוגבלות. נכון? זה על פניו אפליה. הגדרה, אבל המטרה היא טובה כדי לגייס אנשים עם מוגבלות. אז יש לי פה אפליה מכוונת, והראיתי לכם את הצד הקיים שלה, אבל החיובי. כמובן שאפשר היה גם להגדיר דברים שזה אפליה מכוונת לא טובה. אבל הבעיות היותר קשות זה לא אפליה מכוונת, זה אפליה לא מכוונת. ואפליה לא מכוונת, אני חושבת שאפשר לסווג אותה בעיקר לשני סוגים של אפליה לא מכוונת. אחד זה שהיא לא מכוונת, אבל הגדרתי נתון, לא התכוונתי להפלות, בדיעבד הסתבר שהנתון שהגדרתי מפלה. ואני אתן דוגמה. היה AI של חברת ביטוח שהמטרה שלו היה בארצות הברית לזהות חולים עם סיכון גבוה להיות חולים. הם לקחו נתון והכניסו ל-AI, לתוכנה, כמה הוצאות כספיות הוציא הבן אדם. נשמע נתון הגיוני. אבל זה היה במדינה עם הרבה אוכלוסייה אפרו-אמריקאית במצב סוציו-אקונומי נמוך, בגלל שאין לה כסף היא לא הוציאה הוצאות, כמובן לא הביא את נתונים מספיק טובים, זה יפלה את האוכלוסייה הזאת, כי ההגדרה הזאת, הנתון הזה, היה לא רלוונטי. אפליה לא מכוונת שהיא יותר מדיגה, זה אפליה לא מכוונת שמבוססת, כי מה זה AI? הוא מבוסס על נתונים, ומפה הוא משיג מסקנות. אם הנתונים שהוא מקבל הם מפלים מטבעם, כי מה לעשות, אנחנו לא חיים בעולם שוויוני. אני שמה בסוגריים שגם אפשר להכיל חלק מה-AI, למשל ChatGPT ודומה, ואפשר גם להכיל בדברים מפלים בכוונה, אם אני רוצה שהוא ילמד נורמות לא נכונות. אז יוצרת לי פה אפליה לא מכוונת בגלל הנתונים. ואם אתם רוצים לראות קצת פסקי דין והליכים שהיו כולם בארצות הברית, אז אני ריכזתי אותם פה בשקף הזה. ב-2017 אמזון בנתה כלי לסינון קורות חיים. היא לקחה את הקורות חיים של העובדים המוצלחים בעשר שנים האחרונות שהתקבלו לעבודה, ולפי זה הגדירה את ה-AI. היא ידעה שזה בעיקר גברים, היא לא תמימה, אז היא נקטה את נושא המגדר. עדיין הסתבר שה-AI מפלה, כי הנתונים של המועמד האידיאלי, אפילו מבחינת תחביבים, הובילו לגבר, זה משהו שהם לא חשבו עליו. למען הסר ספק, הם כבר לא משתמשים ב-AI הזה. וזה פה, נתתי לכם דוגמה למגדר. אם אנחנו רוצים לדבר על אפליה על בסיס בריאות, אפרופו גיג אקונומי, חברת השליחויות דליברו השתמשה באפליקציה שקישרה בין שליח לבין לקוח, ורצה לתת את השליחויות הכי טובות למועמדים שהמיימנות שלהם הייתה טובה. ואז הסתבר שהם נתנו ניקוד שלילי למי שנעדר ברגע האחרון, ולא נטרלו מי שהיה חולה ומותר להיעדר, לעומת מי שלצורך העניין הבריז. אז גם זה היה הליך משפטי, ארגון העובדים הצטרף להליך המשפטי הזה, ובסוף כל שליח שטבע קיבל 50,000 יורו, וזה היה קייס די תקדימי בבולוניה. ואם אנחנו מדברים על הליכים אחרים, יש ה-EOC, ארגון נציבות שוויון ההזדמנויות בארצות הברית, לפני שנה חתם כבר על הסכם פשרה עם חברת I2Tour,
על זה שה-AI שלהם סינן עובדים ועובדות, מועמדים ומועמדות מבוגרים אוטומטית. זה היה בזמנו הקייס הראשון שהם חתמו בנושא הזה. הם שילמו 350 אלף דולר וסגרו את התיק. ואני חושבת שהקייס הכי מעניין שכולנו צריכים להמשיך ולעקוב אחריו, זה בעצם הקייס נגד Workday. רוב הלקוחות, לא רוצה להגיד רוב הלקוחות, אני לא אטפל פה בשטח, בחתכי שוק, אבל המון לקוחות בינלאומיים משתמשים בתוכנה של Workday. זו תוכנה שרושמת שעות עבודה וימי עבודה ונוכחות, ולתוכנה הזאת, מי שקונה פיצ'ר מסוים, יש גם פיצ'ר שמסנן קורות חיים. ויש מועמד אחד בארצות הברית, שבין 80 ל-100 פעמים נדחה ממעסיקים שונים שהוא ניסה להתקבל עליהם, והוא טבע את Workday, כלומר את ה-AI, לא את המעסיק, שהוא מופלה בגלל שהוא מעל 40 גיל, בגלל שהוא עם בעיות נפשיות מחלה, ובגלל שהוא אפרו-אמריקאי, את כל אלה הוא טען. והחדשנות היא, זה שה-EOC, הנציבות שוויון הזדמנויות בארצות הברית, ממש לפני שבוע פרסמה חוות דעת שה-Workday מבחינתה זה Employment Agency. כלומר, אפשר, היא צריכה לפעול בשוויון וההליך יכול להתברר. אגב, הוא מתברר כתובנה ייצוגית. אז אם אנחנו רוצים לראות ככה דוגמה מצחיקה מאוד של שוויון, זה דיאלוג מאוד מוכר למי שמדבר בנושא הזה, זה דיאלוג עם ה-ChatGPT, עם משפט, עם דוקטור ונרס. ה-ChatGPT בטוח שהדוקטור זה גבר, זה לא כתוב, והנרס היא אישה. אם אני הופכת את המשפט הזה, הוא עדיין נותן לי את התשובה שהגבר הוא הדוקטור, חייב להיות, והנרס היא אישה. ואם אני כותבת, תסתכלו את המשפט השלישי, the doctor yelled at the nurse because he was late, who was late, התשובה חייבת להיות גבר במשפט הזה, אז הוא כותב, in this sentence, the doctor being late seems to be a mistake, זה לא מסתדר לו. אוקיי, אין נשים זה. אז זה דוגמה מצחיקה, ודיברנו על המטאוורס, אז יש המון, הופתעתי כמה, תביעות כבר ודיונים בארצות הברית על אבטר, שיפלה אבטר, ואיך שהצבתי את האבטר, זה היה פוגעני ואפילו מניעת הטרדה מינית, אז יש לנו לאן להגיע. אוקיי, אז דיברנו על, אנחנו יודעים שה-AI יכול לפגוע בשוויון, ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה ולנטרל את זה כמובן. דבר נוסף שאנחנו צריכים לזכור, שבדיני עבודה, אני מדברת כרגע על ישראל, שיקול הדעת בסוף חייב להיות שלנו. ועם שיקול דעת שלנו באה גם האחריות שלנו. הבעיה ב-AI, ש-AI יכול לקבל החלטות לבד. שמתי פה קטע מפודקאסט ששמעתי במקרה עם פרופסור נוח הררי, אבל אני אקריא לכם רק שורה. First is the first tool in history that can make decision by itself. All previous tools in history couldn't make decision. This is why they empowered us. You invent a knife, you invent an atom bomb, the atom bomb cannot decide to start a war and so on. אז ה-AI בעצם מבחינת יכולות יכול לקבל החלטות בעצמו, אבל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לקבל החלטה עצמאית. נתתי פה שתי דוגמאות מאחוריי לדוקטרינות, איך אני יודעת שאני לא יכולה להסתמך רק על ה-AI וצריכה להפעיל שיקול דעת. למשל, אם אני אלך על הפסקי דין שמדברים על חוות דעת ופסקי דין שמדברים מכון מיון, אני לא יכולה להסתמך עליו רק, הוא הזרוע הארוכה שלי. או לצורך העניין, מבחני התאמה לעובדים קיימים, בתי המשפט כבר אמרו לי, יופי, תסתמכי על זה, אבל בנוסף גם זה עובד שלך, היית מרוצה ממנו, לא היית מרוצה ממנו. כלומר, אני לא יכולה להעביר את היכולת להחליט בלעדית רק ל-AI, גם לפי דוקטרינות קיימות. ואם יש לי שיקול דעת, ואם אני בסוף מחליטה, אז גם באה האחריות, והאחריות היא שלי. אז אני רוצה להראות לכם שתי דוגמאות כבר מארצות הברית ומקנדה בנושא הזה. בישראל אין פסקי דין. אז המכונית הזאת שאתם רואים זה מכונית של אובר שהייתה בנהיגת מבחן. כלומר, הנהגת ישבה והיא לא באמת הייתה נהגת, היא לא נסעה. המכונית נסעה לבד, היא דרסה את אילין הירשברג שהלכה, הוליכה אופניים וזה שיגע את המכונה כי היא ראה אופניים ורגל ולא ידע איך להתמודד. הבחורה שהייתה נהגת, כמובן לא נהגה, ראתה טלוויזיה בטלפון, כבר ישר הערכאות המשפטיות אמרו שהם לא יתבעו את אובר, אלא הם יתבעו את הנהגת, ובאמת שנה שעברה נסגר איתה עסקת טיעון. וגם הנציבות שוויון הזדמנות בעבודה בארצות הברית, מזמן כבר, לפני שנה וחצי כבר
חושבת שזה שנה וחצי, שנה וקצת, פרסמה את החוות דעת שלה שבמקרה שמעסיק משתמש ב-AI שמפלה, אחריות תהיה של המעסיק, וראיתם את ההתפתחות החדשה מ-Workday ממש לפני מספר ימים, שיכולים גם לתבוע אולי את ה-AI, אבל לא רק את המעסיק, אבל גם את המעסיק. ודוגמה נוספת חדשה ממש זה מקנדה. בקנדה הוא רצה לקנות כרטיס, יש מסתבר באר קנדה מחיר מיוחד אם אתה נוסע להלוויה, אז יש מחיר מוזל, הוא שאל את הצ'טבוט, האם אני חייב עכשיו להראות מסמכים או אני יכול אחר כך? והצ'טבוט אמר לו, אתה יכול תוך 90 יום. הגיש, דחו אותו. אז אר קנדה ניסתה לטעון, תקשיבו, שה-AI זה ישות משפטית נפרדת. בית המשפט בקנדה בעברית פשוטה זרק אותה מכל המדרגות ואמר לה שהיא אחראית גם לנתונים סטטיים באתר שלה וגם לנתונים ב-AI באמצעות צ'טבוט. אז אמרנו שגם לצורך העניין שאתם משתמשים ב-AI אתם צריכים לא להסתמך רק עליו ולדעת שהאחריות בסוף שלכם. חובה שלישית שאני מזהה מכוח דיני עבודה שלנו ומה אנחנו צריכים לשים לב כשאנחנו נגשים ל-AI זה שאנחנו יודעים קצת יותר יהיה לי, בסדר. בדיני עבודה אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לתת חובת הסבר והנמקה, נכון? אני כתבתי דוקטרינות, אני לא ארחיב בהם, אבל הנה למשל בקשה של עובדת לאחר גיל פרישה, דחיתי, אני צריכה להסביר לה למה. אבל מה הבעיה ב-AI? הבעיה ב-AI שזה black box. הרבה פעמים ב-AI יודעים מה נכנס, יודעים מה יוצא, לא יודעים את התהליך, אז יכול להיות שאני צריכה לחפש AI שהוא יותר explanatory. והאתגר האחרון, אני יודעת בדיני עבודה שאני יכולה להשתמש במשהו רק אם הוא מהימן. מה זה אומר מהימן? שאני יודעת שיש לי ביטחון בתוצרים שלו. אז תדעו, וזה למשל, נכון, מבחני התאמה. פסק דין אוניברסיטת תל אביב, צריך להיות עקב, צריך להיות מהימן. אבל ה-AI לא תמיד מהימן. יש לו תופעה שנקראת אצל מומחים הלוסיניישן, הזיה. הוא לרוב לא אומר שהוא לא יודע משהו, אלא מה שהילדים שלי אומרים מחרטט בביטחון. אז זה מחרטט יפה בביטחון. וגם AI יכולה ככל מכשיר טכנולוגי לעשות טעויות, יכולה גם להטעות ודברים כאלה. אני אתן, לפני שנגיע למסקנות, דוגמאות קטנות. רואים את הרעיון הזה עם שום אחר שנפצע קשה לפני שנים ולא התראיין, והם עשו מסע פרסום, יגיע הרעיון? זה לא היה רעיון, זה היה רעיון ב-AI. הזינו רעיונות ישנים והם עשו רעיון מהמם, אבל לא שלו, העורכת פוטרה. בעולם המשפטי יש לנו הרבה מקרים, יש הרבה מקרים כבר בניו יורק ובקנדה על עורכי דין שנעזרו בפסקי דין שעזה ה-AI. בכולם דרך אגב עורכי דין משום מה לא מודים שזה מה שקרה ורק לוקח זמן עד שהם עושים. אז בניו יורק לא רק שנתנו לו כנס, הכריחו אותו לשלוח לשופטים שהוא המציא להם פסקי דין מכתבי המלצה, מכתבי התנצלות על זה שהוא שיקר. בקולורדו קרה דרך אגב אותו דבר, המתמחה אמר לו, רגע, אין כזה דבר. את מי הוא אישים בדיון? את המתמחה. אז שללו לו את הרישיון, ואז נבו פרסמו את ההזרה הזאת, שימו לב. מסתבר שאנשים באים ומחפשים פסקי דין, ואין. אז נבו פרסמו, אין כאלה, זה פיקטיבי, זה הומצא על ידי AI. אז גם בישראל אנחנו יכולים להיות חשופים לזה. טוב, אז עכשיו נדבר על החלק הפרקטי יותר של המלצות למעסיקים. אז ההמלצה הראשונה שלי זה חבר'ה, מאויב לאוהב, כמו שהתחלתי, זה שם, לא יעזור מה אתם תחשבו על זה, זה שם. תראו מה קרה בפוביה מהמחשבים, אמצע שנות ה-80, תראו את הכתבות, הפוביה ממחשבים, נכון היום זה נראה לנו מגוחך? כמו שאמר סנטיאגו שהוא צייצן, צייצן ידוע בעולם הטכנולוגי, AI will not replace you, לא יחליף אתכם AI, a person using AI will. או לחילופין, כמו שמנכ״ל NVIDIA בדרכו הגברית אמר, או שתצודו או שאתם תהפכו למזון, אז אני בעד לצוד במישור הזה. אז מבחינת מסקנות, לפני שאני משתמשת ב-AI, אני צריכה להתכונן לזה. אני צריכה להבין את המטרות של ה-AI, להשתמש ב-AI שמתאים, לחפש AI, למשל שהוא אקספלנטורי, שהוא יודע לתת לי הסברים, למצוא שה-AI מתאים להוראות הדין, למצוא שה-AI מהימן. ועם כל זה, ויש ב, רק שתדעו, בענף ההייטק יש ענף של responsible AI, כלומר מי שמפתח משהו עם AI רוצה להיות responsible AI. אבל עם כל ההכנה שלי המדוגמת,
אני גם צריכה בסוף להפעיל שיקול דעת ומחשבה ולא לסמוך בלעדית, גם אם זה responsible AI, ואני גם חייבת לעשות בקרה. אם אני יודעת שמערכת הסינון קורות חיים שלי מפלה, אני מיעוטים למשל יראיין ב-old school, לא באמצעות הזה כדי לערוך בקרה. חינוך, education is power, אני לא מחדשת לכם. לעשות נהלים במקומות העבודה שלכם, איך משתמשים? בסוגריים, כי הם משתמשים. ולהכשיר את כולנו להשתמש בצורה מיטבית, בצורה responsible, בצורה אחראית. ובסוף חוכמה, אימנות זה לא חוכמה, שימוש מושכל. ואני אומרת קצת לפני הסוף, אתם רואים את הביצה הזאת שבוקעת? עוד מעט יצא האפרוח. אז האפרוח בוקע, ובעצם מה שרציתי להגיד בהרצאה הזאת, שאני בעצם רוצה להגיד לכם שזה the rise of the digital humanist. נכון, כל הזמן דיברנו על הייבריד, עבודה מרחוק, עבודה מהמשרד, הייבריד, הייבריד, הייבריד. אז העולם שלנו עכשיו הוא hybrid intelligence, שזה אומר בעצם human intelligence, artificial intelligence, hybrid intelligence, כשאנחנו צריכים להחליט בהתאם ל-AI, בהתאם לשימוש, בהתאם לידע שלנו והכישורים שלנו, מה האחוז של האנושי ומה לא האחוז של האנושי. ובאמת שתי דקות אחרונות. קודם כל רציתי להרגיע. אתם רואים איך בדיני עבודה, אנחנו תמיד יש לנו עבודה, נכון? למדנו את זה במשברים. אז זה מסע פרסום של אימפקט. HGPT, finish this building, לא יקרה. אז גם מבחינת דיני עבודה, אני לאחרונה נתקלת בפסקי דין ובכל מיני כתבות מחול שלא הייתי מאמינה שניתקל בהם. הדבר הראשון, בגרמניה אסור לפתוח חנויות ביום ראשון, חנויות רובוטיות פתחו, יש פסק דין כבר שאומר שגם חנויות רובוטיות צריכות להיסגר, גם הן כפופות לחוקה, גם לרובוטים מגיע שוויון זכויות. לפני שבועיים היה פסקי דין על AI, מקדונלד מפטרת AI. חפשו אחר כך ברשת, ישאלו את הילדים שלכם על ה-AI הקולי של מקדונלד. מישהו הזמין נאגץ וקיבל 2,500 נאגץ. לפני שבועיים בערך פיתרו את ה-AI. ונכון, אמרנו ש-AI שבודק פרודקטיביות, אז יש AI שבודק כמה פעמים אתה לוחץ על העכבר. אוקיי? וול פארגו גילתה שהעובדים שלה מצאו פטנט שילחץ במקומם, 12 עובדים בוול פארגו פוטרו, והמקרה הכי הזוי לפני שנעבור לכלל, לפני שבועיים, תחזיקו את עצמכם, התאבד רובוט בקוריאה, אוקיי? מסתבר שאחד מכל 10 עובדים בקוריאה הוא רובוט, יש לו, הוא עובד מדינה, יש לו כרטיס, קוראים לו רובוט סופרוויזר, ואומרים שהוא המסכן שלא עבד על קומה אחת אלא על הרבה קומות, והסרטונים הראו איך הוא לא נפל, הוא עמד, הסתכל על המדרגות ודרדר את עצמו. ובתי משפט אמרו, ובתי משפט דיברו על זה, שעכשיו צריך גם להקפיד על שעות עבודה ומנוחה של רובוט. ובאמת באמת הדבר האחרון, התחלתי באבטאר, אני רוצה לסיים בשיר מאמצע שנות ה-50, שמישהו הפנה את תשומת ליבי לשיר הזה, ולדעתי הוא מרגיע. הוא מרגיע כי הוא מראה שאנחנו לא ממציאים פה את הגלגל. אז זה שיר של ברכט, מחזאי, מאמצע שנות ה-50, בסדר? ותשתקשיבו לשיר הזה. זמנים חדשים אינם מתחילים בבת אחת. סבי כבר חי בזמן החדש, נכדי בוודאי עוד יחיה בישן. מהפכת ה-AI התחילה מטיורינג באמצע 30, מתקרבת, הנכדים שלנו נלמדו, הסבא שלי נחשף לזה. בשר חדש אוכלים במזלגות ישנים. בשר חדש בינה מלאכותית, הראיתי לכם את המזלגות של דיני עבודה, הצלחנו לנתח את הסיטואציה החדשה במזלגות ישנים. לא כלי הרכב הנוסעים לבד עשו זאת, לא הטנקים, לא מטוסים על גגותינו עשו זאת ולא המפציצים. אל תשימו את ה-AI, זה אתם. הבן אדם מפעיל את המפציץ, הבן אדם גם אחראי לתוצרים של AI, וסליחה על המשפט הבא, מן האנטנות החדשות בא גם הטמטום הישן, החוכמה נמסרת הלאה מפה אל פה, ואנחנו נמצאים פה למסור את החוכמה מפה לפה. אז זהו, תודה רבה.